בואו נתקדם לאנגלית. זה מה שהייתי מודדת, אין לך את השם חנה, לא איזה שיראל או משהו פולפן. לא, לא, מי ששב על זה. כן, לא, יובל. ואת יודעת, וגם עם הכסף, בואו נראה אותו, וגם עם הכסף, מהכסף גם כי שמעת. חני. כולם שם על המצבה. זה גם אמיתי. הייתה תקופה בפולניה שכנראה שהייתה אינפלציה או אני יודעת מה, והיה נורא קשה ולא היה פרנסה, והיא שלחה אותו לגור. הוא היה נוסע מדי פעם לגור, אבל היא שלחה אותו, אמרה לו, לך תבקש, תתפלל, אני יודעת מה. אז היא באה, למי היא באה, תגיד לי? לאמרי אמת, והוא סיפר לה שנורא קשה הבא במצב בבית. אין פרנסה ואין פה ושם. היה שם בשבת כנראה, או מה? אמר לו, תיסע הביתה, השם יעזור, הכל יהיה בסדר. באותו שבוע היא זכתה בלוטו 30,000 רובל. זלוטה. מתי זה היה? לפני כמה שנים? כמה שנים זה היה? לפי זה נגיד לכם, זה אמרי אמת. מי זה? זה אבא שלה? כן, בעלה, הסבא. סבא זה האמרי אמת.